את הדיון לקראת קבלת ההחלטה על הרכבת המהירה מתל אביב לאילת וחיבור בין הים האדום לים התיכון באשדוד. שבוע הבא אני מעריך שנסיים את קבלת ההחלטה, יום היסטורי. והיום אנחנו באים לקבל את האוטובוס הראשון הסיני שעמד בתקינה הישראלית והאירופאית, ואין לי ספק שזה טוב למשק הישראלי שתהיה עוד תחרות שתאפשר להוזיל את השירות בסופו של דבר למשתמשי התחבורה הציבורית במדינת ישראל. ולכן באנו לכאן עם השגרירה הסינית כדי לקבל את האוטובוס הראשון, ואני מניח שתוך כמה שנים אפשר יהיה להוביל את האוטובוסים שיגיעו ברכבת ללב המדינה. כביש הערבה, וזה הקשר היבשתי, הקרקעים אלא כביש שכל אחד במדינת ישראל מכיר אותו, כביש שיש בו בעיות בטיחות קשות, בעיות תחבורה קשות. אנחנו התחלנו ואנחנו מרחיבים את הכביש הזה בקטע אחר קטע, גם לכיוון העיר אלעד. אדוני ראש העיר, סוף סוף המחסום זז, הזזנו אותו, התחלנו לסלול והוא זז, וגם עד ליוטבתה. אני הנחיתי את החברה הלאומית לדרכים מעט לקדם את התכנון עד לצומת הערבה, דבר שקורה, ואנחנו נשלים את כל הקטע הזה ונהפוך אותו לכביש ארבעה מסלולי עם מפרדה, כביש בטוח שאפשר לנסוע בו בתנאים הרבה יותר בטוחים והרבה יותר טובים. ובהתאם להנחיית ראש הממשלה אנחנו מקדמים את התכנון מצומת הערבה לדימונה על מנת לחבר את אילת בלי אף רמזור דרך הכביש הזה, דרך חוצה ישראל שיגיע לנבטים ועד קריית שמונה ללא אף רמזור, מאילת עד לגליל המערבי והמזרחי, כביש ללא אף רמזור. ואתמול היה יום היסטורי, כמו שהגדיר אותו ראש הממשלה, ולא כל יום אפשר להגדיר דבר כהיסטורי. וזהו תחילת הדיון שאני מעריך שיסתיים בשבוע הבא בהחלטה להקים רכבת מהירה מתל אביב לאילת. הרכבת הזאת היא תשמש לתנועת נוסעים, כאשר השאיפה שבתוך שעתיים ניתן יהיה להגיע מתל אביב לאילת, להתחבר למערכת הכללית של רכבות שתהיינה מאילת ועד קצה הגליל, רשת מסועפת של רכבות עם חיבור של רכבת מהירה לירושלים שגם מתבצעת כרגע, וגם תשמש לתובלה של סחורות מים סוף כאן באילת לים התיכון באשדוד וחיפה דרך הרכבת, שתחבר את היכולת ותגביר את היכולת לשנע ולהוביל סחורות.